כן, ועודך. אפשר לראות שהן טורפות את זה. בציקים, הלחם ופיתות עושה להן בצקת. אתה רוצה פלאפל? כן, אני זוכרת ש... אז מספיק. לא ידעתי בהתחלה במה להאכיל אותם. אז שאלתי את אמא, והיא אמרה לי בפיתה, אז האכלתי אותם. היה לי ממש כיף. והיה לי בהתחלה קצת קשה להאכיל אותם ביד, ואז התרגלתי קצת. אנחנו היונות של כיכר עודיה, מתחננות לפני כל אורחת ואורח, שבאים לאכול את הפלאפל הטעים. השירו גם לנו כמה כדורים. רומי, היי, אני עונה, אבל גם שרה. אני יכולה לשיר איתך? נמאס לנו מהפיתות הדביקות, נמאס לנו מהשריות, גם אנחנו רוצות את הדבר האמיתי, פלאפל תימני. גם אנחנו רוצים את הדבר האמיתי, פלאפל תימני. אנחנו היונות של כיכר עודיה, מתחננות לפני כל אורח ואורח, שבאים לאכול את הפלאפל הטעים. השירו גם לנו כמה כדורים. שומעת גלי, בואי נעשה אותו דבר כמו שעשיתם כשהייתי עם ההורים. ניגש לפלאפל ונקנה כדורים ופלאפל ופיתות, נאכל ואחר כך ניתן גם לרומי. אז יאללה, בואו כבר. קדימה. צ'יפס נשים? יש לך 30. אני לא יודע.